בתור דף כ"ט בבא קמא. נחזור למשנה בדף הקודם, זה שורה אחת אבל עם הרבה בשר בפנים. אדם הולך ברחוב, כנראה ברחוב שלושת הרבים, כנראה בבית, ונשברה כדו, מעד, והכד נפל ונשבר ונשפך המים, והוחלק אחד במים, או שלקה בחרסית החלקים השברים של החרסית, מישהו אחר נתקל בחרסית, חייב. תנא קמא, מסתם זה רבי מאיר, כי סתם ישנה רבי מאיר, אומר חייב בכל מקרה. למה? נתקלת במשהו, תסתכל לאן אתה הולך. אתה פושע שלא ראית, נפלת, אתה חייב. וגם את החרסיות, השברים שהשארת שם, מה אתה מפקיר את הנזק? שובר בקבוק, תנקה את הרחוב. גם זה וגם זה חייב, לא משנה מה קרה, אתה חייב בכל. רבי יהודה מחלק ואומר, במתכוון חייב, נראה בגמרא מה זה מתכוון? מתכוון להזיק, מתכוון ולא מתכוון פטור. גמרא בעמוד הבא למטה, הגמרא מנסה להביא אוקימתא מה פירוש מתכוון, מה זה לא מתכוון. רבא מתכוון, הכוונה מתכוון להוריד את הכד, ותוך כדי הורדה טיפש נשבר לו הכד. וגם בנזקים, לא רק במוות, גם בנזקים מחייב רבי מאיר. ואם הוא תנא קמא, ואי אפשר לומר שרק במוות הוא מחייב, גם בנזקים הוא חייב. וברבנן, שזה רבי יהודה לכאורה, פטור בדיני אדם הנזקים אם הוא אנוס. כי אדם שנפל ואם הוא נאנס, הוא לא פושע, הוא לא אשם, אז באונס גם רבי מאיר לכאורה חייב כאן. נמשיך למעלה בברייתא, מודיע חכמים לרבי מאיר מתי הוא חייב. בעוונו סכינו מסעו שניחם בראש גגו ונפלו ברוח מצויה. רוח מצויה הוא לא אשם או כן אשם, נפלו ברוח מצויה. מה? יפה, רוח מצויה, קח בחשבון שיש רוח כל יום, אל תשים אותם בקצה שעלול ליפול בכל רגע, כן? והזיקו שהוא חייב. אז רבנן שפטרו את האדם אם נשברה כדו או נפל הגמל ומישהו נתקל בגמל, שם רבנן פותרים. אבל מודים שאתה פושע, שמת כד וזה ליפול כל רגע, אתה חייב. ומודה רבי מאיר לרבנן שפטור במעלה קנקנים על הגג על מנת לנגבן, לייבש אותם, ונפלו ברוח שינה מצויה. הוא לא אמור לחשוב על אופציה הזו שפתאום יבוא איזה וידאו ריקן ויפילו את הזה, והזיקו שהוא פטור. ולכן לפי המסקנה מהברייתא הזו, רבי מאיר שהוא תנא קמא אצלנו והוא תנא קמא פה, פוטר את האדם מנזקים שבאונס. זה לא מתכוון. אז איך נעמיד את המשנה כשאמר רבי מאיר קטגורית חייב, לכאורה גם באונס? פה הוא פוטר, רוח לא מצויה, נפל קנקנים, אתה לא אשם. אז איך נעמיד את המשנה שהם חולקים רבי מאיר ורבי יהודה? אלא אמר אביי, המשנה מתחלקת לשני חלקים. כשנפל הכד והמים נשפכו, והחרסיות, אלא מה? פטרתי פליגי, פליגי בשעת נפילה, אם האדם פושע, תסתכל לאן אתה הולך, נפלת, תוך כדי נפילה הוא הזיק במים, ופליגי גם כן לאחר הנפילה, אם הוא הפקיר את החלקים של החרסית. זה חולקים בשני הדברים האלה. פליגי בשעת נפילה ונתקל פושע, בזה הם חולקים. האם אדם הולך ברחוב, תסתכל לאן אתה הולך, או אני מסתכל קדימה, לא על האבן שיש, הבור, האבן שיש לפניי, אני לא אשם שנפלתי, כי העירייה לא מילאה את הבור. מר סבר נתקל פושע הוא, זה רבי מאיר, גם כשאתה נתקל, אתה פושע, תסתכל לאן אתה הולך. ומר סבר נתקל לה פושע הוא,
עיוור זה משהו אחר. כשאתה אומר למישהו אתה אשם כי אתה לא רואה לאן אתה הולך, אז אין טענה כזו לעיוור, כמו שעיוור לא יכול לברך על הדלקת נרות חנוכה כי הוא לא רואה את הנרות. יכול לברך, שעשה ניסים אבותינו, יכול לברך. יברך שהחיינו כן, אבל אם נחל כבר לא יכול לברך. בסדר? מה? במנו... בדיוק, אני ממשיך איתי בבין מנישה. גם לא יברך, מישהו אחר יברך, נכון, אבל מה? הוא אומר פוקח עיוורים, לא בגלל שהוא רואה, בגלל ש... כן. אוקיי, אז חולקים גם כן בעניין של אחר נפילה. מפקיר נזקיו, את החלקים, השברים שמסוכנים, הוא הפקיר אותם. מר סבר מפקיר נזקיו חייב, רבי מאיר, ומר סבר רבנן פטור. עכשיו, מאיפה אביי הגיע למסקנה לחלק את המחלוקת לשני חלקים, גם בזמן הנפילה, אם הוא פושע, כשהוא לא רואה, כן הוא רואה לאן הוא הולך, וגם לאחר, הוא הפקיר נזקיו. הרי כל אדם יחפור בו באמצע הרחוב, וילך. זה לא שלי, אני מפקיר נזקים. מי שיפול לבור, הוא פטור? למה לא? למה לא? אדם חפר בו, פשוט הרבים, שם אבן באמצע הכביש, ככה בלוק, והלך לו. זה לא שלי, אני מפקיר, זה נזק, זה מכשול, מפקיר. אני חייב? זה לא שלי. מה יש? כתוב פה מפקיר, אדוני. לפי חכמים, מפקיר נזקיו פטור. לא כתוב, לא כתוב. כתוב. יפה. אני לא יודע, חכמים לא התכוונו, כתוב שחור גבי לבן, מפקיר נזקיו פטור. שים באמצע הרחוב סכין, שים שק, שים אבן, שים, לא יודע, פטור. בואו נמשיך. ממאי? אומר אביי, המשנה חילקה את הנזקים לשניים. נתקל ונשבר כדור, ונשפכו המים, ומישהו החלק וופ על המים, ואחרי זה כתוב לגבי החרסיות שהוא הפקיר את הנזקים, זה כבר אחרי נפילה. מדקתני תרתי במשנה אחד הוחלק אחד במים, או כוונה מקרה שני שלקה בחרסית, לכאורה היינו הך, לא צריך שני נזקים. אלא אומר אביי, לאו הכי כמה הוחלק אחד במים בשעת נפילה, הוא לא הסתכל לאן הוא הולך, נפל, נשפך המים, מישהו הופ החלק על המים תוך כדי נפילה, ואו שלקה בחרסית לאחר נפילה, שהוא הפקיר את החלקים, ואז מישהו נפצע מהחלקים. אם ככה, אם המשנה מחולקת לשני חלקים, בזמן נפילה ולאחר נפילה, ומדמתניתין בתרתי ברייתא, נראה עכשיו, נמי התבתרתי, המשנה, הגמרא הביאה ברייתא, נשברה כדו, או נפל גמלו. הגמל נפל, כנראה מת, לא הביא מנוף, הוא לא הצליח להרים את הגמל, יאללה, מה אכפת לי? מפקיר את הגמל, מי שרוצה, שיקח בכיף. יש כאלה אנשים, משאירים את המכונית, נתקע, לא נוסע, בצד הדרך, שם איזה משולש, זה מסוכן. לא מספיק. לפעמים אתה, לא יודע, רואה בווייז, אוטו כזה... יש אנשים יופי, לא מפקיר את זה. תביא גרר, תעשה... מה יהיה? מפקיר נזקיו, פטור. וגם גם אסונות פה. יש גם אסונות. בכל אופן, אז הברייתא שהביא שני חלקים, כד וגמל, כנראה שגם שם שתי אפשרויות, שבשלמה כדו משכחת לי, יש מציאות או בשעת נפילה או לאחר נפילה. נשבר כדו והזיק גם בשעת נפילה וגם לאחר נפילה, הפקיר את החרסים, אפשר להבין. אלא גמלו בשלמה לאחר נפילה משכחת לה שהוא הזיק ומפקיר נבלתו של הגמל, מה אכפת לי, אוטו דפוק, אוטו זה, לא, אני הולך. יכול להיות שמישהו נתקל בגמל שהוא הפקיר את נזקיו, זה מכשול בדרך. אגב, גמלים גם חיים, נכון? יש כזה בדרום, במיוחד בנגב, כאלה משולש גמל. זה מאוד אנשים... לא משולש הגמלים מתים. אתה יודע מה גמלים בחיים? כן. טוב.
אלא בשעת נפילה, איך היא משכחת שהגמל בשעה שהוא נפל, מישהו ניזוק ממנו, והבעלים אשמים. הרי איך הבעלים יכול לראות, הגמל החליק, הגמל נפל, בסדר, ייפול, אני אדאג לנבלתו, אבל תוך כדי נפילה, מה אשם הבעלים? רצינו למצוא מציאות שהבעלים אשמים, שהגמל נפל, ואז מישהו נתקל בגמל. איך? אבל הגמל הולך ברחוב, בדרך כלל מושכים את הגמלים מקדימה. בסדר, איך אני... בסדר, נפל, מה לעשות? נפל. אמר רב אחא כגון דעברה במאיה, דרך סרעתה ונהרה. המים היו גבוהים, כיסה כנראה היה שיטפון, כמו בדרום, כביש צאלים שם, וכיסו את כל הכביש. עכשיו, הוא לא רואה שיש שם אבן או משהו, ואז הגמל נתקל, אתה אשם, שאומרים לך במשטרה, כשיש שיטפונות, לא להיכנס ברחוב, ויש כאלה 4x4, חושבים שהם כאלה יופי, הגיעה השעה לנסות את הרכב, נוסעים, ואז הנהר, לא יודעים מה שמתחת, מה שמסוכן, זה לא יודע, זה מלמטה, אז רמים כל כך חזקים, את כל הרכב, וופ, לוקח אותך. לא 4x4, ולא 8x8 יעזור לך פה. רק 1 או 8x1 יעזור לך פה. לא 8 ולא 4. בכל אופן, אז הוא אשם, שהוא לקח את הגמל בתוך המים, שהוא לא ראה את הדרך, תעצור, חכה שהמים יעברו. איך ידעמי שהוא פושע, וחולקים רבנן ורבי מאיר? אידי כדרכה אחרינה, פושע הוא. אם יכלת לעקוף את השלולית, ולא עקפת, אז לכאורה, רבנן צריכים להודות לרבי מאיר שחייב. מה חולקים פה? אתה פושע. ואידי ליקה דרכה אחרינה, אנוסו, במאיר יודה לרבנן לכאורה שהוא פטור, כי החמנה פטר על אנוס. אז מתי הם חולקים בגמל? אלא משכחת לה דעתיקיל, הבן אדם הלך ברחוב והוא נתקל, ובמאיר כדרכו אומר אדם צריך לראות לאן הוא הולך. פשעת, נפלת, הגמל נפל מחמת זה שאתה נפלת, ואז הזיק בשעת נפילה. דאית הוא ויתקלה בה הגמל בתוך הבן אדם. טוב, אמרת חולקים במפקיר נזקיו, במתכוון או לא מתכוון? מה אם מתכוון? איקה, אם אתה מפקיע את נכסיו, אז מה פה מתכוון? זה לא התכוונת כלום, כי זה לא שלך כבר. אמר רבי יוסף, מתכוון לזכות בחרסי, נשבר לו הכד. בסדר, אני ארים את החלקים, ואני אחבר אותם. הוא לא... זה שלו עדיין. במקרה כזה, במאיר יגיד שאם מישהו יתקל בחרסיות, אז רבי יהודה בעצם, כי הוא מחלק ולא מתכוון. אם מתכוון לשמור על החלקים, זה ממונו. ממונו, שור, או כל מיני... נכון, לפי הפשט מפקיר נזקיו, זה כבר לא שלו, איך הוא מתכוון לזכות. בסדר. קודם כל, תראה, בינתיים, הכוונה מפקיר הוא עדיין לא גירף את החלקים. אדוני, תרים את ה... מה? זה כמו חופר בור, כמו שאתה חופר. כן, אז המילה מפקיר כאן הוא לא כמפקיר, זה כבר לא שלו. הכוונה, שמע, מה עושים שנה אחרי שנת השמיטה, ערב פסח? אנחנו מבארים את השביעית, נכון? את השמן את היין ששמרנו לו בבית, צריך להפקיר שביעית, זה זמן הביאור. שקלה מן הרגל מן השוק. אנחנו בחנוכה, רגל מן השוק. וקלה הבהמה מן השדה, אני הופך שנייה, לא בחנוכה, אנחנו בשביעית. קלה הרגל מן השדה, אתה צריך לבאר את הפירות, ואסורים באכילה. מה אתה עושה? חולקים הראשונים. לפי הרמב"ם, יצאים החוצה, 3 אנשים, אני מפקיר את היין, את השמן. מי שרוצה, תרבה לך תיקחו, יכול לקחת. ואז, וופ, לוקח לה, זה מותר. הנה, הפקרתי, אבל זה שלי. בסדר, נגיד. רבי אלעזר, טוב, אז אמרנו שהוא התכוון להרים את החרסים. וכן אמר רב אשי במתכוון לזכות בחרסה של עצמו. רבי אלעזר אמר, רגע, בשעת נפילה מחלוקת,
עד כאן רבי אלעזר האמורא בן פדת. התנא הזה בן שמוע, המורא זה בן פדת. הוא אמר רגע, חולקים בבאר ורבנן, בשעת נפילה אם אתה פושע, כאן אתה הולך, או לא. מה יוצא מכאן? על החרסים שהוא הפקיר את נזקיו, כולם מודים שמה? שפטור או חייב? או. אם ככה, מאי, לאחר נפילה מאי דברי הכל פטור, יודע רבי מאיר שמפקיר נזקיו פטור, והעיקר רבי מאיר דמחייב, גם נשברה כדו ולא סילקו, נפל הגמל ולא סילק, חייב. וגם המשנה שלנו, תנא קמא אומר, לא אכפת לי מה קרה, המים, החרסים, הכל חייב. אי אפשר להגיד שכולם מודים לאחר נפילה שלך פטור? אולי הפוך, אלא מאי דברי הכל חייב, העיקר רבנן דפטרי, שמזיקים את האדם אם נשבר כדו או נפל גמלו, אלא מאי בשעת נפילה, פירוש אך בשעת נפילה. רבי אלעזר אומר, הם חולקים בשניהם כמו אביי, וכמשמע לן דאביי שחילק בין שעת נפילה לבין לאחר נפילה, חולקים רבנן ורבי מאיר, רבי מאיר מחייב כפושע, תסתכל לאן אתה הולך, וכשנפלו חרסיו רבי מאיר פוטר אם הוא לא התכוון, אז הוא אנוס פטור. רבי יוחנן אמר לאחר נפילה מחלוקת, זה מה שהוא אמר. אם זה לאחר נפילה, משמע שתוך כדי נפילה הם לא חולקים שהוא פושע או לא פושע, אבל בשעת נפילה מאי דברי הכל פטור כי הוא לא פושע. והמדקה אמר רבי יוחנן לקמן בהמשך הגמרא בלמד א', ציטוט, לא תימה אל תאמר מתניתין רבי מאיר היא דאמר נתקל פושע. עד כאן אמר רבי יוחנן. אם רבי מאיר אומר נתקל פושע, משמע לרבנן נתקל? רבי מאיר אומר נתקל פושע, חייב. משמע רבנן אומרים שהוא פטור. אז אל תגיד כולי עלמא חייב. מה? הבנתי. יש לנו פה שמעון, נכון? אם אני לא טועה, אתה רואה בכשול, אתה אומר לעירייה, נכון? בן אדם טוב, הוא אזרח למופת. נפל בור ברחוב, אנשים באמת מתקשר לעירייה, לא, 106, תקנו, מצוין. מה יגידו לך? לא, זה לא פשוט רבים, אנחנו, או מישהו ש... בני ברק, אתמול אמרתי לעצמי, נסעתי באוטו, אמרתי לעצמי, חוקי התנועה פה הם מגדר המלצה בלבד. במה לא המלצה, זה אפילו לא... אתה, השם שאתה עושה ברכב. אני בסדר, אני הולך ברחוב, עם העגלה, עם הקניות, ילדים קופצים לרחוב, ואני בסדר. זה מותר, שותר רבים, זה גם שלי. אתה נוסע באוטו, אתה מסכן. בכל אופן, בואו נמשיך. זמן קצר, בונים פה בניינים. אנחנו צריכים פה הגברה גם כן. לא שאני כאן, לא מי ששם את ה... לא. אדם, זה שניח את האבן, זה כרגע. אתה תסתכל לאן אתה עולה, אבל מחמת הנפילה, זה שנפלת על אבן תטבע אותו, אבל אתה נפלת, או שנפל מאחוריך, זה כמו שרשרת. ההוא מאחור, שמור למרחק. מה אתה נתקל? בואו נמשיך. ולכן אי אפשר לומר שלכולם פטורים כרבי מאיר מחייב. אלא מה? נאמר דברי הכל חייב, אם הוא נתקל ונפל, והמדקאמר רבי יוחנן לקמן, אל תאמר לא תאמר מתניתין רבי מאיר היא דאמר נתקל פושע, משמע מכלל דרפטרי רבנן, אלא חולקים גם בשעת נפילה. אלא כמשמע לן, זה מפקיר נזקיו דהכה, כיוון שהוא נפל והכד נשבר הוא אנוס. במקרה כזה פטרה רבנן, דאנוסו. אבל מפקיר נזקיו, אתה חופר בור והולך. אתה זורק כלי מהגג, ויופי, מי שיהיה למטה מה אכפת לי, זה פשוט הרבים. פה אומנם מפקיר נזקיו,
אבל אתה פושע כי התכוונת להשאיר את זה שם, לא לקחת, זה חיוב. נזקין בעלמא מחייבי רבנן. איתמר, מפקיר נזקיו, רבי יוחנן ורבי אלעזר חולקים. אחד אמר חייב ואחד אמר פטור, לא יודעים מי אמר מה. ננסה לפענח מי מחייב, מי פוטר. לימה, אולי נאמר, מאן דמחייב, כרבי מאיר כשאמרנו מפקיר נזקיו, הוכחנו שהוא מחייב, גם כשהוא אנוס, נפל, נתקל, ובכת שנשבר, בחרסים, במים, מישהו החליק, הופ, גם חייב. טוב למעט, חייב על מי שנפגע בגלל שהוא נפל. מתי שנפל, תתבע את ההוא שהשאיר את החור, זה משהו אחר. ומאן דפטר כרבנן, ולכאורה זה אוקימתא פשוטה, העתק הדבק, ההוא שמחייב, המורה כמו התנא הזה, או שפוטר כמו התנא הזה, יופי, לא, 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 זה גמרא לא כזה פשוט, אלא מי אמר? באמת, אליבא דרבי מאיר, כולי עלמא לא פליגי, אם כשהוא אנוס, הוא נפל ונתקל, ומישהו החלק במים או בכד, חייב, ודאי אם הוא זרק את הזבל לברחוב והלך לו, בוודאי שהוא חייב. זה לא חולקים האמוראים. רבנן שפטרו באנוס וחייבו במבקים מפקיר, אולי חולקים האמוראים. כי פליגי אליבא דרבנן, מן תפטר קטגורית כרבנן, כי לא חילקו, אם הוא פוטר כשהוא מפקיר נזקים, שמת אבן, חפרת בור והלך לו, פטור, אז ודאי אם הוא אנוס, ומאן דמחייב, תלוי. אמר לך אנא דאמרי אפילו מרבנן שפוטרים בדרך כלל, אבל מתי הם פוטרים? עד כאן לא פטר רבנן אלא במפקיר נזקיו, דאחר כשהוא נפל ונתקל והוא אנוס, מה לעשות? משום דאנוסו, אבל מפקיר נזקיו, שמת תיק, שמת אבן, שמת לא יודע מה והלך לו, מפריע לי מפקיר, זה כבר לא שלי, שים אותו בצד. פה מחייבי, מי אמר מה? תסתיים סמסתמה רבי אלעזר הוא דמחייב על מפקיר נזקיו כי הוא אשם. מאיפה לומדים את זה? דאמר רבי אלעזר משום רבי ישמעאל, כתוב במספר מקומות את ההלכה הזו, שני דברים אינן ברשותו של האדם כי הוא מפקיר, אבל כיוון שכתוצאה מההפקרה עלול לקרות איסור או נזק, זה עדיין שלך. אתה לא יכול להגיד אני מפקיר, כל אחד יעשה, אני יודע, יכול להיות תאונה, נגיד, זה לא שלי, אני מפקיר את הרכס, זה נכס, זה לא שלי, האבן שזרקתי, זה לא שלי, הרמת האבן, זרקת על החלום, זה שלך, זה לא שלי. נתנו לאדם, זה שלך, אדוני, כיוון שאתה מזיק, ויש פה איסור. שניהם, שעשאן הכתוב כאילו הן ברשותו, ואלו הן בור ברשותו רבים, אדם חופר בור בררוב והלך לו, זה לא שלי, אדוני, זה שלך, תכסה אותו. וחמץ משש שעות ולמעלה. אנחנו יודעים שערב פסח אחר חצות היום, החמץ אסור בהנאה, אסור באכילה בוודאי, ואתה עובר על בל יראה או בל ימצא, אדם יגיד, שמע, זה לא שלי, אני לא חייב בפסח, בל יראה, בל ימצא, אז איזה מצוות יש בל יראה אם זה לא שלי? זה כבר הפקיעו את רשותו, אתה לא יכול למכור את זה כבר. אדם שלא הפקיע, לא שרף, לא ביער, לא בדק, לא מכר את החמץ לפני 6 שעות, אתה לא יכול לזהו, זה לא שלך. ואז אתה חייב בל יראה בל ימצא. אז נתנו לי כאילו שלך לעניין הזה, זה לא שלך, אסור לך לאכול, אסור לך... איפה חמץ? ברשותך. ברשותך. הוא ביטל, אתה אומר שהוא ביטל לפני 6 שעות, מספיק ביטול בדיו, נכון? מספיק, בלב אפילו. אדם ביטל את חמיצו, יופי, יש לו מחסן בירה, מדאורייתא זה מספיק, אתה צודק, מדאורייתא זה מספיק. אבל אם הוא לא עשה את זה, אז הוא עובר בל יראה, בל ימצא, גם מדאורייתא, נכון? בסדר. מה? אם אדם ביטל את חמצו, זה מספיק. תקנו בדיקה, ביאור, כדי שלא יהיה גלוס כהנא, בואו נתמקד בבור כרגע. אדם חפר בור, אמר, אז אני אלך, לא שלי. אדוני, זה שלך, שלי זה... גול אז...
נתקב, אתה צודק. אם יש, אני מניח שאם מישהו שם את הזבל, באמצע הרחוב, לא בפח, המקום המיועד לזה, מישהו נתקל בזה, יראו מצלמה, מי שם את השקית, לכאורה, בסדר. אבל אתה רוצה לחייב מישהו, נכון? מי ששם את המכשול ברשות הרבים, חייב. בואו נמשיך. אז מסתם הרבי אלעזר הוא מחייב, כי הוא אומר משום רבי ישמעאל, כנראה כשאתה אומר משומו, כנראה אתה מסכים איתו. אז אם אתה לא מסכים איתו, מה אכפת לך מה אמר? אם הוא הביא ציטוט מרבי ישמעאל, שהאדם חפר בו ברשות הרבים, והפקיר, חייב. תסתיים. אומרת הגמרא, אומר אמר רבי אלעזר, אחי, שמפקיר נזקיו ברשות הרבים חייב, ואמר רבי אלעזר, איפכה, בדיוק הפוך, תתנן. ההופך את הגלל, הנה, שמעון, אדם שם שק זבל, פה בחוץ, אין מקום בפח, שם בצד. אתה יודע מה? לא, יש מקום. כי אין מקום, יכול להגיד, לא מקום. אתה העירייה, תפנית את הפח בזמן, הוא מלא. הרי העובדה שבערב פסח, ככה עושים כמה נגלות. יש עוד ועוד, בסדר. שמתי בצד, באמצע המדרכה. בא, ואף אחד לא לזרוק בינתיים. בא מישהו אחר, הרים, הפך, לא יודע, שחק עם הזבל, שם אותו בחזרה. הופה, זה לא שלי. אתה הרמת את זה, זה שלך עכשיו. לא, מה תגיד? שמתי באותו מקום שהחסמת, זה לא בדיוק באותו מקום. ברגע שהרמת והחזרת, גמרנו. עכשיו אתה הנחת את זה. אומר רבי במשנה, ההופך את הגלל, את הזבל ברשות הרבים, והוזק בהן אחר, חייב בנזקו. ההוא שהפך, הוא לא שם את זה בהתחלה, הוא רק נגע בזה. נגעת נסעת. ואמר רבי אלעזר, לא שנו, אלא במתכוון לזכות בהן. הוא הרים את הזבל, הסתכל מה יש בפנים, לא בא לי, החזיר את זה. אבל לא נתכוון לזכות, בהן פטור. על מה? מפקיר נזקיו, אם מתכוון, מה זה נזקיו? הרמת כדי לזכות בזה, הרמת, זכית, שמת, הנה חייב בנזקים, זה רבי אלעזר לכאורה. אבל לא נתכוון לזכות, בהן פטור. אז מפקיר נכסיו, לא התכוון לזכות בהם, הרמת זה נזקיך, הפקרת שוב, לא התכוון לזכות, פטור. אז איך אמרת רבי אלעזר, בשם הרבי, להפוך זה הרמת, לקחת את הכף, את השופל, הרמת. תראה, יש פה מישהו, לא צריך, שאלה מצוינת, אני מסתכל, בוא, בתכלס, ברגע שהרמת משהו, בגדול, לעולם לא יחזור אותו מקום. אי אפשר לכוון בדיוק. שינית משהו, שינית, אפילו לא התכוון. אבל רבי אלעזר אמר פה, אם לא מתכוון לזכות בנזקים, בפח זבל הזה, בגללים, אז מישהו, החליק יש, הולכים עם כלבים, יש מוקשים, זה ממש מכשול, גללים. בא הבן אדם, בא לכלב, הכלב בא לכלב, שם את הכלב ברחוב, שם מה שעשה והלך לו. זה נזקים? זה הפקיר נכסיו. וגם נכנסיו, וגם נזקיו, וגם נכסיו. הכלב עשה, מישהו החליק על הגללים, וטינף את בגדיו. אדוני, זה מכניס ריח. לא, אם אדם פושע אין צד ג'. יגידו, ביטוח, אם אתה אשם, אין לך כיסוי. לא. צד שלישי, זה אם מישהו פגע בך, אתה מכוסה. אבל לא משנה. בכל אופן, יש תקופה מותר להוציא... לא מדובר, לא, זה מקרה אחר. ראינו אדם שפך שופכין בחוץ, אם זה בחורף זה בסדר, זה לא שייך לפה. אדם ראה בחוץ זבל, נגעת, לרבי אלעזר, אם הוא לא התכוון לזכות, הסתכל, החזיר למקום, פטור. אז איך אמרת למה לזה רבי אלעזר? פה הוא פטר. אמר עבד אבא אהבה, למה הוא פטור? בעלמא מחייב רבי אלעזר, אם מבקיר נזקיו. פה הוא פטור כי הוא שם בדיוק באותו מקום. אז זה בדיוק, הנה, לא נגענו.
שחזירה למקומה. רגע, אמר אבינה, אם לא הבנת, משל דרב עדה בעבה למה הדבר דומה? למוצא בור מגולה, זה כמו הגנל ברשות הרבים, וכיסאו עירים. עכשיו זה לא מזיק, כי זה בידו. החזיר למקומו, שוב גילה את הבור, וחזר וגילהו, זה כמו המקרה הזה. עכשיו תבין למה הוא פטור. הוא גילה את הבור, כיסיתי וגיליתי, זה כמו שהיה, ככה הוא יהיה, ולכן הוא פטור השני. אומרת הגמרא, לא נכון. אמר לי מר זוטרא ברי דרב מרי לרבינה, מי דמי, אל תדמה גילה, כיסה וגילה, למקרה של הגללים. הטעם לא הסתלק להו מעשה ראשון, כאשר החפור כבר נחפר על ידי ראובן. בא שמעון הרים את המכסה ושם מכסה וגילה. מה שהיה נשאר בדיוק, לא שינה שום דבר. ולכן השני הוא פטור. אבל האחר, הסתלק להו מעשה ראשון, והוא עכשיו מעשה חדש. חידש שהוא הניח מכשול, ולכן לא דומה הפטור שם לבור. בוא אני אביא לך דומה אחר, אלא מדמה למוצא בור מגולה, ותיממה, מילא את הבור באפר, וחזר וחפרה. פה דומה לשק זבל, הרמת החזרת. הסתלקו להו מעשה ראשון, כי מילאת את הבור, וקיים עלי ברשותו, כי הוא חפר את הבור, ואז הוא הפקיר את נזקיו. פה אפשר לומר שהוא חייב. השני. אלא אמר רב אשי, מתי רבי אלעזר פוטר? כשהפכה לפחות משלושה טפחים סמוך לקרקע. אנחנו יודעים ללכות שבת, עירובין, כל פחות מגיעים לטפחים נקרא ערא סמיכתא, נכון? למשל, אם יש לך גזע עץ בשבת, כרתו אותו מתחת לג' טפחים, האם מותר או אסור לשבת על זה? אתה משתמש באילן בשבת, זה אסור בשבת, זה איסור דרבנן. מותר, למה? מכיוון שזה סמוך לקרקע, זה כמו קרקע. קרקע מותר לשבת על הקרקע, אוקיי? אבל מעל ג' טפחים, זה כבר רשות קרמלית אחר, אסור לגעת בעץ. אם הפך את הגלל ככה, איך אומרים, מתחת לרדאר של החוב, סמוך לקרקע, לא... רגע, שנייה. אם הוא הפך את הגלל פחות מגימל, מתחת לרדאר, ולא התכוון לזכות, במקרה זה באמת פטור. בעלמא חייב. אם הרמת מעל גימל טפחים, התכוון לא התכוון, לא משנה, כי הדבר השתנה. יצא מהטווח של רשות הרבים, והעלית עכשיו זכית בזה. אז זה המקרה. אומרת הגמרא, ומאי דוחקי, למה אתה רב אשי ממית המשנה את רבי אלעזר שפוטר פחות מגימל טפחים, לא התכוון לזכות, אז פטור. מאי דוחקי דרבי אלעזר לאוקמי, כגון שהפכה פחות מגימל, ותמת וכי מתכוון לזכות בה, האם מתכוון לזכות בה הוא פטור? לוקמי, אפשר להביא את הברייתא, למעלה מגימל, ואף על גב למרות לא מתכוון לזכות בה, חייב בכל מקרה, וזה תואם את רבי אלעזר. כמו רבי ישמעאל, אומרת הגמרא, אמר רבא מתניתין קשייתי, היה קשה לרב אשי המשנה. מה עיריה? למה דווקא הפך את הגלל? ליתני הגביע. אם אתה אומר שהוא הגביע מעל ג' טפחים, אז זה כנראה שהוא הגביע. הפך זה סמוך לקרקע, ולכן ללמדנו, אלא שמע אמינא כל הפך למטה משלושה הוא. ולכן היה צריך להביא אוקימתא, מתי הוא פטור אם לא התכוון לזכות, מתי הוא חייב הוא מתכוון לזכות. אגב, לזכות לא צריך ג' טפחים, מספיק טפח אחד להרים, טפח אחד, לא צריך שלושה. ומדרבי אלעזר הוכחנו לכאורה שחייב, רבי אלעזר אמר, רבי יוחנן אמר פטור, כי אם אמרנו אחד חייב, אחד פטור. אומר רבי יוחנן הכי, שהמפקיר נזקיו פטור, והאתנן המצניע את הקוץ ואת הזכוכית והגודר גדרו בקוצים וגדר שנפל לשתי רבים והוזק בין האחר חיה בנזקו, אדם עשה גדר, בחוץ קוצים ונפל הגדר למישהו או מישהו, אז אתה אשם.
ואמר רבי יוחנן, הסתייגות, לא שנו שחייב, אלא במפריח את הקוצים ואת הברזלים, הוא כיוון החוצה, שברור שמישהו יתקל בזה, הוא ייפגע, אבל מצמצם, אם הוא קיפל את הנזק, את החוד, הוא קיפל לכיוון שלו, זה לא ברור שתי רבים, עכשיו זה כבר רשותו, לכל זה הוא, אז פטור. אז ראינו, מצמצם מה הייתה מה פטור לפי רבי יוחנן, לאו משום דהב ילה בור ברשותו, מכלל, דחיוב עבדי בור בשתי רבים, הוא, על המפקיר נזקיו חייב. אז רבי יוחנן מחלק, מתי חייב עם הקוצים לכפי חוץ, זה כמו בור, שתי רבים שהפקיר נזקיו חייב, אם את ברשותו הוא פטור, מה אתה עושה אצלי בבית? ולכן, לפי רבי יוחנן חייב על הפקרת נזקים ולא פטור. אומרת הגמרא, לא, לעולם אין מלאך מפקיר נזקיו לרבי יוחנן פטור. וכן, כאן למה הוא חילק ומצמצם מה הייתה מטה פטור? משום דאיתמר לה, אמר רב אחא ברי דרב איקא, לפי שאין דרכן של בני אדם להתחכך בכתלים. אתה באת, התחככת בכותל, גרד לך אגב, ונפל לך הכותל, וזה שינוי, אני לא חייב. אם אתה מנענע לי את הקיר, תיפול עליך הקיר, אל תיגע לי בקיר. מה? בדיוק, זה כמו דוק, איך אומרים לו? לדוב הזה, נו. אסור לגעת בקיר. לא, לגעת מותר לך, להתחכך בקיר אסור לך. אני שם שלט גם לי בגינה, בבקשה לא לקפוץ מעל הגדר לא יודע מה, אני צריך להגיד לך אל תזיק לי. אדם מזיק לחבר, חייב, אדם אנוס, אדם מועד לעולם. אתה הזקת למישהו, גם בלי כוונה, אתה חייב, ובזה פטר רבי יוחנן. הגמרא אומר רבי יוחנן הכי שהוא פטור מנזקיו, ואמר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה, ככה יודעים שהוא סובר, והמשנה עומד בסתמה, בתנן, אך עופר בו בשתי רבים, ונפל לתוכו שור החמור ומת חייב. לא כתוב דברי רבי מישהו. סתם משנה, רבי יוחנן מחייב, כמו משנה הזו. אז איך אמרת שהוא מפקיר נזקיו פטור? אלא לעולם הפוך. רבי יוחנן אמר חייב, מפקיר נזקיו. ומדרבי יוחנן אמר בחייב, כנראה שרבי אלעזר אמר פטור. אבל הבאנו הוכחה לרבי אלעזר בשם רבי ישמעאל, שבור שהוא חפר, למרות שהפקרת, הכתוב נתן לך את זה ברשותך, שתיזהר בבור. אמר רבי אלעזר בשם רבי ישמעאל, שמפקיר את בורו בשתי רבים, נכון? זה הפקרת, אבל זה שלך, כדי שתהיה חייב ונזקים. עונה הגמרא נכון, לה קשיא הדידי הדרבי, אם זה בשם רבי ישמעאל רבו, חייב, אבל הוא דעתו הפרטית שפטור. עד כאן הסוגיה. תודה רבה, שבת שלום.